יורה דעה, סימן ש"ט. מקום שנהגו לצאת נשים לפני המיטה, יוצאות. מקום שנהגו לצאת אחר המיטה, יוצאות. אומר השולחן ערוך, ועכשיו נהגו שאין יוצאות אלא לאחר המיטה, ואין לשנות. כן? יש בזה גם כן מצד צניעות, צריך להקפיד בכל הלוויה שאנשים יהיו לא מעורבבות בתוך אנשים. כבר ראינו שיש איסור ייחוד, אז כל שכן שיש איסור ערעור גם בשעת צער, ולכן צריכים לדאוג להקפיד על הפרדה מוחלטת. סעיף ב', יש למנוע מלצאת נשים לבית הקברות אחר המיטה. אז זה, השולחן ערוך פה אומר שנשים לא ילכו בכלל לבית הקברות אחר המיטה, זה גורם רעה גם לנשים האלה שמלוות וגם לנפטרים, ולכן יש למנוע, יש כאלה שנמנעים גם בכלל, לא לעלות שנשים לא ייכנסו לעולם לבית הקברות, גם לא ביום השבעה והשלושים, ביום השנה, וכל שנה ושנה בכלל, שנשים לא יתקרבו כל שכן בזמן תומתן, או שהיא מעוברת, וגם סתם נשים עדיף שימנעו לגמרי מלהיכנס לבתי הקברות.